נושא שנקרא זיהוי עצמי. זיהוי עצמי, הכוונה היא איך שבן אדם יודע לזהות את עצמו ולהכיר שמדובר אך ורק בעצמו, ולא מוכר, לא מכיר בשום דבר אחר. ומערכת של הזיהוי העצמי עובדת בתוך הגוף. בוקר טוב, גלעד. שלום, בוקר טוב. מערכת הגוף שלנו עובדת בזיהוי עצמי בכמה וכמה מישורים. אני אנסה להציג כמה מישורים שלהם, ואחרי שאנחנו נציג אותם, אנחנו נתרכז לשיעור ונמשיך מהנקודה שבה היינו. אנחנו נצפה בסרטון קצר שידגים לנו את המושג שנקרא זיהוי עצמי. אז הנה הסרטון שלנו, בואו נראה אותו בקצרה. אתם מוזמנים ללמוד ממנו וגם לשאול עליו שאלות. זה היה הסרטון שבו פתחנו את המשחק שנקרא זיהוי עצמי. לא ראיתי שום סרטון, אתה רוצה שיתוף? מה לא ראית? אף אחד לא ראה שום סרטון? לא נראה, אולי אחרי... אני ראיתי סרטון. טוב, אז ברוך הבא. לא יודע, שמעתי מוזיקה, אבל... טוב. אז זה כאן, אני רוצה להגיד, לא יש לי בעיה. אני לא הבנתי מה ראינו. אוקיי, דבר אחד שראית, כלום, כלום, שום דבר לא ראית. היה את הקטע של ה-AB, שזה זורם משהו. נכון, אוקיי. מי שיודע למה זה שייך? ה-A ו-B? זה סוגי דם. טוב מאוד, מצוין. אז מה שראינו כאן בסרטון, ואנחנו נחזור ונראה אותו כאשר נצטרך, מה שראינו בסרטון זה סוגי דם. יש לנו כמה סוגי דם. בואו נסתכל על הסוגי דם שאנחנו מכירים אותם. הסוגי דם הנפוצים, אני לא מדבר על הנדירים, מדבר יותר על הנפוצים. O, A ו-B. יפה. אז יש לנו, כמו שאמרת, O, יש לנו דם שנקרא AB, יש דם שנקרא B, ודם שנקרא A. אלו סוגי הדם הנפוצים. ומה שאנחנו רואים כאן בסרטון, זה את מי יכול לתרום למי, אין פה את כל האפשרויות, פה יש פה רק חלק מהאפשרויות, אז למשל, A מינוס, אנחנו יכולים לראות שהוא יכול לתרום להרבה אנשים, גם ל-A פלוס וגם ל-A מינוס, וגם ל-AB פלוס וגם ל-AB מינוס. ואם אנחנו רואים עוד שם, B פלוס, הוא יכול גם כן לתרום לאנשים. אז מי שיודע למי B פלוס יכול לתרום? ל-B ול-AB. יפה מאוד, קלטתם בול. ל-B פלוס ו-AB פלוס, כלומר לשני אנשים. ו-B מינוס? אותו דבר הכפוך. אותו דבר הכפוך, אז בואו נראה. וואו, לארבעה אנשים, זאת אומרת, ארבעה סוגי דם אנחנו יכולים לתרום. כאילו המינוס גם יכול לפלוס, נכון? יפה מאוד. אבל הפלוס לא יכול למינוס. יפה מאוד, הפלוס לא יכול למינוס. וכמובן שלפי הכלל שקבעת, אז A פלוס יכול לתת ל-AB פלוס ו-A פלוס, ועוד ש-A מינוס, כבר אנחנו יודעים לכמה סוגי דם הוא יכול לתת? ארבע. יפה מאוד. אוקיי, אז ראינו פה את הפתיחה של מושג שנקרא זיהוי עצמי, והזיהוי עצמי שלנו מדבר על סוגי דם, והסוגי דם שראינו פה, A, B, AB ו-O, כאשר לכל אחד מהם יש גם פלוס
וגם מינוס. זה המערכת של הזיהוי עצמי. אנחנו נפתח את השיעור, פתחנו את השיעור בזה, ואנחנו עכשיו ממשיכים בחלק השני של השיעור, שיעור התעסקות עם המצגת שלנו. רגע, אני אגיע לסלייד הנכון. כן, הגעתי למקום הנכון. רגע, רק שנייה, המצגת שלנו שפתחתי אותה, נעלמה לי לרגע. נפתח אותה מחדש. טוב, אז הנה המצגת שלנו, מכאן אנחנו ממשיכים. אז אני מזכיר לכם שאנחנו נמצאים במערכת החיסון, מערכת ההגנה, וכאן המצגת שלנו, המצגת השיתופית שלנו, שנמצאת בתוך הקלאסרום. אתם מוזמנים להיכנס אליה, היום גם תהיה לנו פעילות, מה שביקשתי מכם לעשות, בסוף שיעור שעבר, אבל לפני שנהיה לנו פעילות, כמה מילים על גבי סוגי אדם שאיתם פתחנו את השיעור. אז סוגי האדם השונים שראינו, זה היה כאשר נציג אותם כאן בתמונה, רק סוגי האדם השונים, כפי שהופיעו גם בסרטון, וננסה לראות לרגע את המורכבות שיש לגבי כל אחד ואחד מסוגי האדם שיש לנו. אז יש לנו כמה מושגים שאנחנו לומדים אותם מתוך הדף הזה. בואו נראה את המושגים העיקריים שאנחנו צריכים לקחת איתנו, וזה כדאי שאתם תכתבו אצלכם בסיכום, לפני שאנחנו נוכל להמשיך. אז אנחנו מדברים היום על נושא של זיהוי עצמי. כאשר אנחנו פותחים בנושא של זיהוי עצמי, את המושג שנקרא סוג דם, אנחנו נראה שיש לנו כמה סוגי דמים. יש לנו סוג דם, ויש לנו פה את סוגי דם עיקריים. אז יש לנו A, B, A, B ו-O, לכל אחד יש פה גם פלוס וגם מינוס. המושג הבא שאני רוצה שנכיר, זה מה שנקרא נוגדנים, והאחרון שנתעסק איתו בהרחבה, זה הנושא שנקרא אנטיגן, או אפיטופ, או יש לו גם שם אחר, נקרא גם רצפטור, אבל אלו הדברים שאנחנו מתעסקים איתם, נקרא לו אנטיגן, כי מדהים, עדיף מילה אחת מאשר להתעסק עם כמה מילים. בוא נראה מה יש לנו במודל. קודם כל יש לנו פה סוגי תאים. הסוג תא שאנחנו מייצגים אותו כאן, הסוג התא הזה נקרא תא דם אדום. אז יש לנו תא אדום, שבתוכו יש את החומר שנקרא המוגלובין. בתוך התא הזה יש לנו יכולת לקלוט חמצן. כמו שאתם רואים, התא הזה גם יש לו איזושהי צורה מאוד מעניינת. הצורה שלו זה יש לו אזור פחוס, זה נראה כמו איזה דונט, אבל שחור לא מושלם. ויש לו אזור שהוא יותר מוגבה. זה אזור שנמצא מעליו. וזה מה שמהווה לנו בסופו של דבר את כדורית הדם האדומה, שתפקיד שלה הוא לשאת את החמצן בתוך הגוף שלנו. על כל כדורית אדומה יש לנו בחלק החיצוני שלה אזורים שמסומנים בעיגול או מסומנים במעוין. הסימון הזה הוא סימון של הצייר בלבד, אבל הוא מייצג עבורנו איזשהו סמן שיש לנו לסוגי הדם. כלומר, אם יש לנו פה אזורים שמיוצגים על גבי התא, אנחנו נקראים להם סמן, ובשפה מקצועית לסמן הזה אנחנו נותנים שם שנקרא אנטיגן או רצפטור. אז אנחנו כותבים את המושג הזה כאן למטה. יש לי שאלה אבל. כן, שנייה. למה? רק שנייה, דן, שנייה, שנייה. בסדר? אנחנו רואים שזה מערכת של סמן זיהוי עצמי. כלומר, האנטיגן הזה הוא הסמן שלנו שמעווה לנו את הסימן שזה שייך לנו. אז זה הסמן. כן, דן. נגיד לשם למה לגרופ A-B, לנוגדנים N, כאילו. לא הבנתי עוד הפעם. למה בגרופ A-B, כאילו בחלקה של A-B, לנוגדנים אין שם נוגדן? תכף אנחנו נגיע ל-A-B,
השאלה שלך במקום, אז רק רגע נתייחס לגבי AB. אתה צודק שאין שם נוגדן, ותכף אנחנו ננסה להסביר מה המשמעות. כשאנחנו מסתכלים על לגבי הסמנים שיש לנו, אז יש לנו סמנים שהם בצורה של עיגול, יש לנו סמנים שבצורה של מאוין, שזו הצורה שנמצאת ל-B, ויש לנו סוג דם שיש לו גם עיגול וגם מאוין, כלומר יש לו את שני הסימנים בו זמנית. כלומר יש לנו אפשרות לראות שיש פה שני סימנים לאותו סוג דם. ויש לנו סוג דם רביעי, שאם אנחנו מסתכלים על הסימון של הזיהוי העצמי שלו, הרי שלסוג הדם הזה אין שום סימון זיהוי, לא A ולא B, פשוט אין לו שום דבר. וזהו ה-O, זהו שחסר לו את ה-O. כדי להבין איך המערכת עובדת ומה המשמעות שלה, נסתכל לרגע להרכב של החומרים שנמצאים בדם, שהם לא כדורי דם, ואלו הנוגדנים שלנו. או בלועזית זה נקרא אנטיבודיז. נסתכל לרגע למבנה של הנוגדנים, וננסה לאפיין את הנוגדנים שיש לנו. אז קודם כל, נוגדנים פה במקרה הזה אנחנו רואים שהם נמצאים מסודרים במבנה של חמישה חלקים שמחוברים ביחד. החמישה החלקים האלו שמחוברים ביחד, זאת אומרת שיש לנו נוגדן מסוג מסוים, שהוא הנוגדן שיש לו זיכרון טווח ארוך. כעיקרון, כל הנוגדנים האלו בעצם מכילים צבר של נוגדנים, שהם קשורים אחד לשני. הנוגדן עצמו הוא רק חלק מתוך מתוך החמישה האלו, כלומר זה נוגדן. אם אנחנו רואים, יש פה עוד נוגדן, ועוד נוגדן, ועוד נוגדן. כלומר, סך הכל יש פה חמישה חלקים לנוגדן הזה, והנוגדן הזה הוא מסוג של זיכרון חיסוני לטווח ארוך. יש גם מציאות שבו אנחנו מקבלים נוגדן שיש בו אך ורק קבוצה אחת. נוגדן של קבוצה אחת הוא בדרך כלל זיכרון חיסוני לטווח קצר. וזה מה שאנחנו נתקלים בו עכשיו, בתופעה של קורונה, שאם אנחנו רוצים לייצר נוגדנים והגוף שלנו ישמור עליהם, המערכת שלנו בגוף עדיין לא יודעת לייצר נוגדנים שהם בצבר של חמישה, ולכן הזיכרון שלנו הוא זיכרון לטווח קצר ולא לטווח ארוך. בוא נראה דבר שמאפיין את הנוגדן. לנוגדן יש חלק עליון, שמאפיין אותו באופן פעיל. מה זהו החלק העליון הזה? החלק העליון הזה ניחון בצורה מסוימת. כמובן שפה זה ציור וככה לא נראה נוגדן, אבל בציור יש לנו יכולת להבדיל מה עושה בעצם הנוגדן. אז נסתכל לרגע באנטיבודי של מסוג A, שמסומן כאן בטבלה בשורה השנייה בעמודה האמצעית, אנחנו רואים שיש לו אנטיבודי מסוג A. וננסה לראות מה השונה שלו מאנטיבודי מסוג B, חוץ מהצבע. אוקיי? אז בואו נראה את השונה. הוא גם נראה צורה. מה שונה חוץ מהצבע? הצורה, יש כזה צורה מוזרה לזה. טוב מאוד, מצוין. אלוף דן. אז דן אומר שהצורה כאן היא שונה, כן? אם אנחנו רואים פה צורה, הצורה כאן קצת עגלגלה, בעוד שכאן הצורה שלנו היא צורה שהיא מכילה ישרת קווים, כלומר היא צורה שחתוכה, לעומת צורה מעוגלת. עכשיו, אם אנחנו מנסים לראות את ההבדלים בצורה, אנחנו יכולים גם לראות את ה... מציאות שלה, יחד עם אנטיבודי, יחד עם אנטיגנים שנמצאים על סוג הדם. אם לאדם יש סוג דם מסוג
מסוג B, הרי שיש לו נוגדנים מסוג שנקרא A, אבל יש לו אנטיגן שהוא נראה שונה. כלומר, אם אנחנו מנסים לראות את ההתאמה בצורה בין מה שיש ל-B לבין האנטיגן שלו, לבין הנוגדן, אין התאמה. המאויין לא נכנס לכאן, לאזור הזה. בעוד שהאנטיגן של A מאוד מותאם לנוגדן של B. וכשאנחנו מסתכלים על הצורה, כלומר, אנחנו יכולים לראות איך העיגול הזה שמצויר ב-A, כן, העיגול שנמצא כאן, הוא מותאם לנוגדן שנקרא אנטי-A, ונמצא בדם של B. אותו דבר אנחנו יכולים לראות גם כאשר יש לנו בחינה של הנוגדן B. הנוגדן B בסוג דם A, והוא מתאים לצורה של B. בפשטות אפשר לומר את הדבר הזה, שאם יש לנו עכשיו כניסה של נוגדן לתוך מערכת, יש לו אפשרות להתאמה לאחד מסוגי הדם. בואו נראה את זה לרגע בציור שיכול להמחיש לנו את התופעה הזאת. רגע. אז אם אני מנסה לעשות את זה בציור, אז אפשר לראות את זה באופן הבא. ברשותכם אני אפתח פה איזושהי תוכנת ציור כדי שתאפשר לי להדגים את מה שאני רוצה. אז אם אנחנו נגזור לרגע את סוגי הדם ואת האנטיגנים שלהם, וננסה לראות את ההתאמות, אנחנו נוכל לראות את ההתאמות הבאות. ההתאמות שאנחנו רואים הן את ההתאמות הבאות, כלומר אם אני מנסה עכשיו לראות מי מתאים למי, אני יכול לראות שאם אני לוקח את הצורה הזאת של האנטי-A, כלומר הנוגדן של A, אני יכול לראות שהוא מתיישב יפה מאוד על הצורה של B. כלומר, אם אני מקרב אותו עכשיו ל-B, הוא ממש מתאים לצורה של B, יכול להתלבש על B ולהיות ממש מעליו. כאפשרות ברורה, הוא פשוט נכנס ומתאים אחד לשני. כאן בציור אני לא יכול להראות את זה כמו שצריך, ננסה לראות. אולי כן. עוד ניסיון, לא עובד. אוקיי, אז ניסינו לעשות. בכל מקרה, אנחנו רואים פה התאמה שיכולה להיות כאשר אנחנו מנסים למצוא התאמה בין A ל-B. אותו דבר, כאשר יש לנו את הנוגדן שנקרא anti-B, anti-B מסוגל להיקשר יפה מאוד לנוגדן שהוא יכול להיקשר יפה מאוד לנוגדן שנמצא כאן. כלומר, יש לו התאמה של הריבוע, כמו הצורה הזאת שמותאמת של הריבוע, היא מותאמת כאן לחלק הזה. ממש יושבת כאן בחלק הזה, ויש לנו אפשרות להתאמה בין שניהם. אז זהו, זה היה הפתיחה לנושא של זיהוי עצמי, ולנושא של התאמה, כפי שראינו בחלק הראשון. האם יש שאלות על הנושא של מה זה זיהוי עצמי ומה זה נוגדן שיש בכל אחד מסוגי הדם. אוקיי, אם אין שאלה, אנחנו ממשיכים את מה שעשינו שיעור שעבר, וזה את העבודה שלנו יחד עם המצגת, כאשר המצגת שלנו היא המצגת שנמצאת לנו בקלאסרום, זאת המצגת, ואתם צריכים לכתוב משפט על כל אחד ואחד מהשקופיות, כמו שנתבקשתם משיעור שעבר, משקופית מספר 2 עד שקופית מספר 15, כמו שכתוב כאן. כן, לכל אחד ואחד יש לכם פה שם, מערכת הגנה, כתוב משפט הקשור לשקופית מ-2 עד 15. מי שלא מוצא את ה...
קובץ שעליו אנחנו צריכים להתייחס, אלא שקופים. עובדים בקבוצות? שנייה. מי שלא מוצא, אני אשלח את הקובץ הזה בצ'אט. כן, עובדים בקבוצות, ודגש מאוד חשוב. לכל קבוצה אני רוצה ראש קבוצה. כלומר, אתם תכתבו פה את שמות התלמידים, אבל אתם תכתבו פה גם כן את הראש קבוצה. לא שומע? אתה יכול לשים אותי עם אביב? אני אתן לכם אפשרות להתחלק באופן אוטומטי, ואז אם יהיו בקשות מיוחדות, אנחנו נעשה שינויים, בסדר? אוקיי, אז אנחנו נעשה את זה בצורה הבאה. כל אחד ואחד מכם ייכנס לקישור, דרך הקישור שאתם תקבלו, אתם צריכים להיות בקלאסרום כדי להיכנס. אם אתם לא נמצאים בקלאסרום, אז יש לנו בעיה ביכולת של הזיהוי והכתיבה, אז תקפידו להיכנס דרך הקלאסרום. דבר נוסף, לפתוח גם את המצגת שיש לכם, אני רואה שכבר אנשים נכנסו, בקישור שכתוב שם בהתחלה. אז אני מחלק אתכם עכשיו לקבוצות, ואם יהיה צורך לנייד, אז אני אנייד אתכם בהתאם לבקשות שלכם. מה שלמדנו היום זה נושא של זיהוי עצמי, למדנו דרך קבוצות של דם.